מאז שהוא נכנס לפוליטיקה ועד לרגעים אלה ממש, חבר הכנסת אופיר כץ לא התראיין בשום מקום. זה רעיון ראשון שלו אצלנו. ערב טוב לך, חבר הכנסת אופיר כץ. ערב טוב, סיבכת אותי עכשיו לגמרי עם כל הערוצים. הפרלמנטר מספר אחת של הליכוד עכשיו. תודה רבה. יושב ראש הקואליציה. זאת אומרת, זה סוג מסוים, אופיר, חבר הכנסת כץ, זה סוג מסוים של בעצם, אני מכיר אותך שנים, של התגשמות חלום. אחרים רוצים את הצרות, אנשים, אני מכיר אותך שנים, בוא נגיד, יודע, נובר, מכיר את סעיפי החוק, צולל שם. עכשיו אתה הולך לקבל את המשימה של בעצם להיות השחקן שמנווט בתקופה הכי קריטית, רפורמת המשפט. איך? נכון, זה לא רק, אבל כמו שאמרת בתחילת דבריך, זה תפקיד שמאוד רציתי, וכשנכנסתי לנתניהו, אמרתי לו, אני לא רוצה שר, ולא, אני לא במקומות האלה. אמרו לי שהוא הופתע מהעניין. יש לך אלה, חבר כנסת שלא רצה להיות. אמר לו, רגע, אני לא רוצה כלום. אמר לו, רגע, אתה לא רוצה להיות שר? אתה בטוח? לא, לא, אני לא רוצה להיות שר, רוצה להיות יושב ראש קואליציה. זה תפקיד קשה, וכמו שאמרת, זה... אמרו לי שאמר האמת, אתה יודע, טוב, אחרי שקיבלתי תפקיד, אז אני כבר יכול להגיד שבאמת גם הוא ראה אותי... מה המורכבות של התפקיד? תראה, המורכבות זה בעצם, כמו שאמרת, לנווט בין כל החלקים בקואליציה, כי כל אחד רוצה למשוך לכיוון שלו, אין מה לעשות, זה תחרות בין מפלגות על קהל בוחרים. הרבה אגו, אה? זה תחרות שהיא גם, מצד אחד היא בריאה, מצד שני צריך לדעת לתחזק אותה ולפתור את הבעיות שצצות ויצוצו כל הזמן, כי הקהל בוחרים של הקואליציה, 64 מנדטים, הוא די דומם, די לפעמים גם מתערבב אחד בשני, אבל בסוף יש לנו מסיבה... זה יותר קרדיטים מאשר ויכוחים על עניינים. זה עניינים מהותיים, עניינים חשובים למדינת ישראל, וזה בדיוק העניין, שבסוף כולם, כל השותפים, כל ה-64 חברים, הם רואים את טובת מדינת ישראל, את זה שעברנו שנה וחצי מאוד מאוד... אז עזוב אותך עכשיו מקלישאות. על המשימה הראשונה שלך, קיבלת לתווך לא פחות ולא יותר, איך אומרים, המתווך בין... חבר הכנסת דוד ביטן לבין בנימין נתניהו על התפקיד שלו. בוא ספר לנו, תכניס לנו לחדרים. זה לא... קודם כל זה נכון? זה לא היה כזה מורכב, כמו שאתה, זה באמת לא, נכנסנו ל... כן, אני טיפלתי באירוע הזה. אתה טיווחת. אני טיווחתי. אבא שלי אמר, המתווך תמיד מרוויח את זה. ובאמת שזו הייתה פגישה ממש קצרה אצל נתניהו, ולמרות שיש כאלה שניסו לנפח, כאילו מה קורה בין ביטן לביבי, הכל בסדר. הכל בסדר? הכל בסדר. אם אני מסתכל על אמסלם למשל, שהוא סוג של שותף לביטן, לא. כולנו שותפים לתנועת הליכוד, זה המחנה המשותף שלנו. אין מחנה, המחנה היחיד זה המחנה סיעת הליכוד. דוד ביטן פה בשולחן אמר, יש ציר ביטן, אמסלם... כולנו תחת קורת הגג של הליכוד. אין, אתה לא תראה, תראה לי מישהו מהם שיצביע עכשיו, יבוא למליאה ויצביע נגד הליכוד. עזוב, מחנות מהתקופה שלך, ברדוגו, מחנות מהתקופה שלך, אין את זה היום. מה סגרת איתו? לא, סגרנו שמה שהיה, היה וגם זה לא היה מי יודע מה, היו... לא, היה פה ומשם רעיונות, אנחנו מכירים את העצם בלשון של... את העצם בלשון של דוד ביטן, הוא מה שהוא חושב, הוא אומר, אז באמת זה מאחורינו, דוד ביטן יהיה יו"ר ועדת הכלכלה. אחר כך את כל הפריימריז, את כל הטענות שלו לא רשמת אותי, אכלו לי, שתו לי. תראה, אנחנו, יש לנו משימה חשובה, זה לא קלישה, זה באמת משימה חשובה, וכל הגורמים בליכוד רואים את זה. דוד ביטן, מחר אנחנו נאשר אותו בסיעת הליכוד, נצביע עליו כיו"ר ועדת הכלכלה, והוועדה הזאת בעצם תשתמש בניסיון הפרלמנטרי העשיר שלו, וכולנו יודעים גם, אפרופו יו"ר קואליציה, שהוא היה יו"ר קואליציה מאחד מהטובים ביותר שהיו. נכון, אבל ב-2015 הוא כן היה מאלה שעשו איזושהי סוג של שביטה בהקשר של העלייה של האתיופים. לא, זה אמסלם. לא, זה, תראה, לפני שמקימים ממשלה, תמיד אתה, הנה גם אני שעבדתי עם ארדן, גם הוא לא נכנס בשנייה הראשונה, לקח שבוע בגלל שהוא רצה תקציב למשטרה. זה דברים האלה, הם דברים שזה לא פעם ראשונה שזה קורה. אוקיי, ביטן נפטר, אמסלם. יצא באיזושהי הכרזה בסוף שבוע. נכון. עם הרבה אמוציות, עם הרבה זה... נכון, אבל עדיין. נכון, אני מסכים איתך שסלם זה אחרת. מעורר ויכוח בתוך הליכוד. אהוב ואהוד בליכוד, הובטח לו. שם התקלה היא... אתה יודע מה, בוא נראה רגע קטע של דוד אמסלם. אני אמרתי בראש הממשלה, אדוני, אתה נבחרת במקום הראשון ואני מכבד את זה. אתה יושב ראש הליכוד, אתה מנהיג שלנו. אבל אל תשכח שאותו קהל בחר אותי במקום הרביעי. זה לא שבאתי עכשיו מהבית הכנסת ובחרו אותי. זה אותו קהל שבחר אותך, הוא בחר אותי. לא פשוטים.
דוד אמסלם, שאני מכיר אותו המון שנים, הוא, כמו שאמרת, הוא אהוב בליכוד, אוהבים אותו בליכוד, ראינו את זה בשטח, ראינו את זה בפריימריז עם התוצאה שהוא באמת מדהימה שהוא קיבל, וזה בזכות העבודה, שנה וחצי הוא ישב במליאה ובלילות, ובאמת נלחם כאופוזיציונר, והכי מגיע לו, ודוד אמסלם צריך לשבת סביב שולחן הממשלה, אין חולק על כך, והוא צריך להיות שם, ואני מאמין שהוא גם יהיה בשולחן הממשלה. קרה פה, כמו שאמרת, עם מה שאמסלם אמר, אני רוצה או את זה, וראש הממשלה שרואה את התמונה הכוללת לפעמים, עם כל הרצון לתת לכל אחד מה שהוא רוצה, לא תמיד זה מסתדר. יש מצב שבסופו של יום דוד אמסלם יישאר בצד. אני לא רואה את זה קורה. לא, אני לא רואה את זה קורה. אז תראה, אני דיברתי גם עם נתניהו וגם לא, זה מאוד מפריע, והוא באמת עושה ויעשה הכל בשביל להחזיר את אמסלם לשולחן הממשלה. אתה יודע, בעולם הפוליטי אתה צריך להיות יצירתי. זה יכול להיות בתוך משרד לתת לו תכנים משמעותיים, זה יכול, כל מיני דברים שהועלו בימים האחרונים. אבל איך זה מגיע שמקום ארבע בליכוד, איש מאוד אהוב, צריך מה שנקרא לייצר לו יצירה? אולי הוא הכניס את עצמו לפינה. לא, אבל מה זה לייצר? נראה, זה לא שאמרו לו, זה לא שאמרו לדוד, תשמע, אתה, למרות שאתה מקום רביעי, אני אקרא לך 20 או 22. זה לא המצב. הבעיה הייתה שאמסלם ביקש אחד משני התפקידים. הרי הוצע לו תפקידים, כאילו, הרבה תפקידים אחרים נוספים, מאוד מאוד בכירים, אבל הוא באמת רצה, כי הוא, כמו שהוא אמר, אני הבטחתי את זה לבוחר ואני רוצה, אבל עם ההבטחות שלנו שאנחנו רוצים לממש, ודוד ידוע כאחד שמממש את ההבטחות שלו, אבל שוב, יש לנו ראש ממשלה שמסתכל על התמונה הכוללת, אבל בסופו של דבר, ברדוגו, אני מאמין שהנושא הזה באמת ייפטר, כי חשוב לנו שאמסלם יהיה בממשלה, וגם לנתניהו זה מאוד חשוב שיקרה. מה ששנו לך, אל תעשה לחברך, אמרו ולימדו אותנו רבותינו, ואתם הולכים עושים את אותו דבר לאופוזיציה. זאת אומרת, הם שמו אתכם בצד, לקחו לכם ומתחתם עליהם ביקורת ובצדק. מה? אתם עושים אותו דבר. תראה, האמת שזה היה מאוד מאוד מפתיע לראות את זה. יש בזה משהו. כן, אבל אין בזה ממלכתיות. אנחנו ש... זאת אומרת, אתם מתחתם ביקורת סופר מוצדקת, שלא זכתה מספיק לתעודה. רגע, אבל לא הבנתי, דני, מה זה אין בזה ממלכתיות? מה שהם עשו לנו זה ממלכתי? חס וחלילה, אני אומר להפך. יפה, אז שמו להם באותו מטבע. אבל השאלה אם זה הדבר הנכון לעשות. זה הדבר המוצדק והנכון והכי הוגן לעשות. מה זאת אומרת? אנחנו, היה לנו ניצוג ששלחו אותנו על הליכוד, לייצג אותם בוועדות, אז עכשיו אני אתן להם יותר מה שהם נתנו לנו? מה זה הדבר הזה? בדיוק בגלל העניין הזה, כי הטענה שלכם הייתה, יש יחסי כוחות מסוימים. נכון. וזה הסיפור, וככה צריך להיות גם מהנוהג של הכנסת. נכון, וברגע שהם יצרו את התקדים. הם הרסו את הנוהג, הם לא בסדר. נכון, הם יצרו את התקדים, ואנחנו נשתמש בו. תקשיב, זה שהוציאו אותנו מהמליאה אחד אחרי השני, ולא נתנו לנו את הוועדות, הם הוציאו מיליוני ליכודניקים שזה כאב להם, כאילו הם בעצמם יושבים בוועדות. נכון, אני מסכים לגמרי. עכשיו אנחנו לא נבוא ונהיה, אתה יודע מה, אז במקרה הזה לא רוצה להיות ממלכתי. אני רוצה להחזיר להם בדיוק באותו מטבע שהם עשו לנו. ואתה יודע מה, אני אספר לך קטע מתוך הוועדה. אני אספר לך קטע מתוך הוועדה. ישבו שתי חברות כנסת חדשות מיש עתיד שהם לא זכו או לא ידעו מה היה, ואז היא מסתכלת על החלוקה. היא אומרת, רגע, אבל אני לא מבינה, למה מדע שמתם לנו שישה חברים וכספים רק שני חברים? זה לא פייר, אנחנו צריכים לקבל פה הרבה יותר. היא לא ידעה, אז אמרתי לה, את כל כך צודקת, זה בדיוק מה שהחברים שלך עשו לנו. זאת אומרת, גם החדשות שם, הם לא הבינו מה זה החלוקה הזאת, והסברתי להם שזה בדיוק מה שהם עשו לנו. חבר הכנסת הם קיבלו באותה מטבע. ליווית את השר לשעבר גלעד ארדן במשרד לביטחון פנים דאז. אתה מודע לחולשות של המשטרה, והמשטרה הזו הייתה מאוד חלשה. הרפורמה עכשיו ששר המשפטים שם, היא בעצם באה לפתור את בעיית בית המשפט העליון. היא לא נוגעת בפתרון הסוגיה של אכיפה בררנית, של מה שקרה בלהב 433, שמה שקורה בפרקליטות. החוסר הזה ברפורמה, הפרק הזה שכרגע לא קיים, לא מפריע לך? תראה, קודם כל, הרפורמה עצמה, מה שהציג יריב לוין, אני חושב שזה באמת משהו שהיה צריך לעשות מזמן, וזה הדבר הכי נכון והכי צודק, וכל אותם אנשים עכשיו שבוחרים על קץ הדמוקרטיה, ההפך, זה מהלך שמחזק את הדמוקרטיה, הוא עושה בדיוק ההפך. מה שלנו לקחו נבחרי הציבור, את הסמכות שלנו, לא בסמכות, כן? הם עשו את זה אותו אהרון ברק משנות 30 שנה, הוא לקח את זה חתיכה אחר חתיכה, לקח מהסמכות שלנו מה שאין את זה במדינות אחרות, ועכשיו הם אומרים שזה, אנחנו פוגעים בדמוקרטיה, זה פשוט קשקוש מוחלט. הנה, תראה מה אומר בנימין נתניהו היום. רגע, אבל שנייה לפני בנימין נתניהו, ואתה יודע, הטיעון הכי טוב למה שאנחנו מציגים, זה אמון הציבור במערכת המשפט.
האמון הציבור במערכת המשפט יורד, כל שנה יורד ויורד ויורד. עכשיו, מה זה דמוקרטיה? אם אין את אמון הציבור במערכת המשפט, איך הדמוקרטיה באמת יכולה להיות איתנה? זה הדבר, המרכיב הכי חשוב. והמספר הוא כל כך למטה, אני מאמין שעם הרפורמה הזאת, אחרי שאנחנו נשלים אותה, אתם תראו וכולם יראו, איך אמון הציבור במערכת המשפט, אני אענה לך. אני חושב שאנחנו צריכים... אבל בוא נראה רגע דברים של נתניהו היום, תתייחס וגם לחוסר הזה בפרק הזה. שר המשפטים הציג את השלב הראשון ברפורמה שהוא מתכנן. הטענה שהרפורמה הזאת היא סוף הדמוקרטיה, היא משוללת כל יסוד. עד לאחרונה רבים מכל חלקי הקשת הפוליטית הכירו בצורך להחזיר את האיזון בין שלוש הרשויות. הנה. נתניהו אומר... לגבי מה שאמרת, קודם כל, היה לנו גם את החקיקה שהתחלנו... אבל זה איזון בין הרשויות, איפה מערכת אכיפת החוק? אז חלק מזה העברנו בתיקון פקודת המשטרה, אני חושב שזה מהלך מאוד חשוב של איתמר בן גביר, שאני הייתי יושב ראש הוועדה שהעביר את זה, יש לנו עוד חלק של הכפיפות שהוצאנו וצריך להמשיך את זה, ממש בימים אלה כשוועדה לביטחון פנים תוקם, שגם זה אנחנו קובעים את מדיניות השר... אבל הלכתם לבחירות, אמרתם אכיפה בררנית, דיברתם על ועדות חקירה, להזכירך פגסוס, להזכירך, רות דוד, פגסוס היה במערכת הבחירות, תיקי האלפים, ועוד ועדות, המימד החמישי. אתם דיברתם על זה, לא אנחנו דיברנו על זה. המקומות האלה צריכות פיקוח, פיקוח הרבה... רגע, שנייה, אני עונה לך, פיקוח הרבה יותר עדוק ממה שיש היום, כי לא יכול להיות שבא ניצב, אוסף חומרים על פוליטיקאים, שם במגירה, ואז יבוא איזה פוליטיקאי שאולי יהיה סגן שר לביטחון פנים, ואז הוא יגיד, רגע, יש לך פה כרטיס צהוב, או מפכ"ל, שיום אחד הוא מכיר את החקירה, ויום שני שלא מתאים לו, אז הוא לא מכיר. אין ספק שאנחנו צריכים גורמי פיקוח הרבה יותר עדוקים, ולא כמו שיש היום שהם פער וכאלה. זה דבר שהוא... תראה, אנחנו התחלנו מה שיריב הציג, ואני כל כך שמח על מה שיריב הציג. תקום חברת הכנסת גוטליב, ותגיש הצעת חוק, עכשיו רגע, תגיש בקשה להקים ועדת חקירה בנושא תיקי אלפים. מה תגידו אז? אנחנו, כמה אנחנו בכנסת מאז שזה, כמה שבועות, אנחנו רק... שנה וחצי, שבוע וחצי ממשלה. שנה וחצי. לא, עכשיו, בכנסת שבוע וחצי ממשלה. האופוזיציה היא חלק מהקואליציה עכשיו. לא, אני מדבר עכשיו שעלינו לשלטון שאנחנו יכולים לקבוע. תקופת האופוזיציה שלכם היא חלק מהקואליציה שעכשיו, כיוון שבאופוזיציה אתם דיברתם בצורה ברורה מה נעשה כשנגיע לשם. אבל הנה, זה בדיוק מה שאנחנו עושים. גם המשטרה, גם עכשיו מה שיריב לוין הציג, זה בדיוק מה שהבטחנו לבוחרים בכל השנה וחצי. וכל מערכת, וכל מערכת בחירות, ושהדברים האלו יגיעו, כן, אם יש צורך, ויש צורך במקומות שאמרת, אי אפשר להשאיר את זה. רפורמה בתקשורת. אי אפשר, רגע, אי אפשר להשאיר את זה ערום ובלי שום מענה לכל כך הרבה סימני שאלה בדברים האלה שקרו. כשיגיעו הדברים האלה. אבל אם ברדוגו יעקב, הוא יודע לעקוב, אבל, אני רגע חוזר לרפורמה במערכת המשפט. אמרת מוצדקת והכל, אולי קצת יותר מדי אבל, כי בסופו של דבר, מגוון הצעדים שננקטו, שזה גם השליטה על בחירת השופטים, שזה גם הביטול של, או הקטנה של היכולת לפסול חוקים, גם פסקת ההתגברות, גם אולי ביטול של עילת הסבירות, גם עוד דברים אחרים כמו יועמ"שים. יש רצף של צעדים שיוצר כל, מסה, כל צעד ברצף המטוטלת הזה... הייתה פה, לקחתם אותה... לא, אנחנו מחזירים אותה למקום שהיא הייתה, כל צעד ברצף הזה שסתמת. זה האמצע? כן, זה האמצע, צריך לעשות עוד יותר. זה האיזון? כן, דיבר עליו נתניהו. כל צעד שהוא הזכיר, ועכשיו אתה הזכרת, כל צעד הוא מתבקש. כל צעד היה כך בעבר. הנושא הזה של, מה זאת אומרת בבחירת שופטים, למשל שהזכרת? אני ראיתי רשימה של כמעט כל המדינות הדמוקרטיות. אין דבר כזה שופט ממנה שופט. רק אצלנו יש להם את הכוח הזה בוועדה. אבל השארתם להם את זה. לא, ממש לא. אבל הרוב לא היה אצלנו. היום, לא היום קורה. במצב של היום, למה, אם בית למה המשפט... למה בכלל להשאיר שלושה אם, שופטים? אם בית המשפט... אתה יודע מה יכול להיות שאתה צודק, אבל היום, בשורה התחתונה, אם בית המשפט לא רוצה לשופט מסוים, אתה לא יכול לא להעביר משנה. את זה. עכשיו... אם כבר עשיתם את המהלך, למה חצי ברדוגו, היום? אבל ברדוגו, עכשיו זה מתהפך. עכשיו זה מתהפך. אז למה עכשיו בכלל... עכשיו נבחרי הציבור הם אלה שיוכלו להטיל את הווטו והם אלה שיקבעו. למה בכלל לתת לשופטים להיכנס שם? לא שליטה מלאה. אני רוצה כמו בכל העולם, ופסקת ההתגברות, למה לתת להם את המתנה הזאת? יהיה לך את הרוב לנציגי הציבור ונבחרי הציבור. זה הרוב עכשיו שהולך להיות. אבל אין ביקורת שיפוטית. אתם תסגרו את התאגיד, הייתה התחייבות של שר התקשורת היום, קרי, לסגור את התקשורת, הקולות שעולים... לא את התקשורת, אנחנו לא רוצים לסגור את כל התקשורת. לסגור את התאגיד. דיבר על התאגיד. לסגור את התאגיד. היום יש קולות שאומרים, בואו נתפשר,
בעצם אתם כנראה נסוגים מההצהרה שלכם טרם הבחירות. אני לא שמעתי... שציבור גדול הלך... אני לא שמעתי את הקולות האלו, אני יכול להגיד לך שיש לנו שר תקשורת, בוודאי, יש לנו שר תקשורת מצוין, וכשהוא אומר משהו, הוא עומד מאחוריו ועושה והולך קדימה. אני שמח. הוא אמר את זה גם, אם אני לא טועה, ביום הראשון שלו שהוא נכנס לתפקיד. אז אנחנו נעקוב גם אחרי זה. תודה לך, חבר הכנסת. תודה לכם. הפסקת פרסום.